שבבידוד, אז היא תצטרך לקבל את עבודה שלי מרחוק מהקריה האקדמית שמערכים אותנו כאן, ומרגע שהגינו את הרעיון הזה של הכנס, הם נענו מיד, הבינו את החשיבות, סיום בתכנון, בארגון, בסקר, והיו זמינים לכל בקשה שלנו, קטנה כגדולה, ולא בפעם הראשונה. אז המון תודה. של היחס הזה שעליו דיווחו הנשאלים,
על חייהם ובגרותם, אתם תצטרכו לצלוח עימי את יום העיון הזה עד סופו, ואנחנו נראה את הנתונים לגבי זה בסוף הכנס. השיח הלא בשל בנושא דומה לשיח הציבורי וליחס שקיבלו נשים שהיו קורבנות להטרדה מינית עד החוק, עד לחקיקת החוק נגד הטרדות מיניות בשנת 1998. העלאת המודעות לנושא שגובתה בחקיקה הביאה לשינוי בשיח הציבורי. הטרדות מיניות שהיו מקובלות במקומות העבודה, בצבא ובאקדמיה, אינן מקובלות עוד והפכו מגונות. הורות מרעילה היא תופעה שכיחה שלא בכדי אינה נידונה מספיק. זו אלימות מוסווית שלא קל להבחן אותה, קשה להבחין בה מבחוץ וקשה עוד יותר להסבירה. כשניסיתי להסביר את נושא יום העיון הזה לחבר, הוא שאל בתמימות, האם לא כולנו הולכים לפסיכולוגים בגלל ההורים שלנו? אז כנראה שהתשובה היא כן, ההורים שלנו הם הדמויות המשמעותיות ביותר עבורנו, ובעלות ההשפעה הרבה ביותר על מי שאנחנו. וכן, הם אנשים בשר ודם שאינם חפים מטעויות, אך לא טעויות אלה הן המוקד בהורות רעילה. הורות מרעילה חסרה את הדבר הבסיסי ביותר, אהבה ללא תנאי, רק מעצם היותו של הילד ילדך. היא חסרה את החמלה, את הרצון לעטוף ולגונן, ולעמוד לצידו לאורך כל חייו. הורים מרעילים מנהלים לא אחת חיים נורמטיביים כלפי חוץ, הם נעימים לסביבתם, ולא אחת מדובר באנשים משכילים ופרודוקטיביים. אין להרעלה ההורית סממנים חיצוניים, וברבים מהמקרים היא אינה נלווית באלימות פיזית, בוודאי שלא גלויה. היא נעשית בתחכום, כך שגם הנפגע מתקשה להבין מה נעשה לו, אך הוא חש אי נוחות בביתו שלו, לחץ והיעדר תמיכה. ההרעלה ההורית נעשית בעורמה, תוך הפעלת מניפולציות רגשיות קשות. ילד מורעל לא זוכה ליחס מכבד מהוריו, אין הכרה ברגשותיו, בצרכים הרגשיים והפיזיים שלו, פרטיותו אינה מכובדת. כל מעשה שלו יזכה לביקורת, הקטנה ולעג, ולא אחת הוא יזכה לכינויי קנאי. לילד מורעל אין לגיטימציה להביע דעה עצמאית, הוא נדון לשתיקות עוינות, לחוסר התייחסות, למתח תמידי, ותחושה שעליו להתנהל בביתו שלו על קצות האצבעות. ילדים מורעלים הם ילדים נטושים, ילדים ללא בית. ההתנהגויות האלה יעשו בתוך הבית פנימה, וכלפי חוץ, גילאי הסביבה, טיפול פיזי מסור, ילד מטופח, והתנהגויות שיפורשו כדאגה הורית לא אחת. ההורי המרעיל מצליח ליצור מציאות מדומה, והכל בסדר חוץ ממך. ילדים שנפגעו מהורות כזו מתארים בדידות, תחושה שהבית אינו שלך, אווירה של מתיחות בבית, תחושה תמידית כי הם לא בסדר, כל ניסיונותיהם להסביר להוריהם תחושותיהם זוכים לביטוי. הניסיונות עם ההורים מתוארות השיחות עם ההורים מתוארות כדו שיח של חרשים. כל תלונה מצד הילד בבגרותו חשת בתוקף על ידי ההורי המרעיל. הדרך היחידה בילד מורעל יוכל לשקם את חייו ולהחלים לפחות במידה מסוימת היא על ידי התנתקות. התנתקות זו יכולה להיות התנתקות נפשית בלבד או נתק פיזי מלא. ילדים מורעלים חשים כבר בצעירותם שהיחס עליהם אינו תקין. לא אחת זהו יחס שונה מהיחס לאחיהם, אבל אין הם מסוגלים להגדיר מה בדיוק הם חווים. ההבנה מגיעה בגילאים מבוגרים בהרבה. אלה לא תובנות אליהם ניתן להגיע בגילאים צעירים. נדרשת לשם כך הודעה בדבר הבסיסי ביותר. הכרה בכך שמוריך לא אהבו אותך. הכרה באב נורמלי. הנתק שבו בוחרים ילדים אלה בלית ברירה, כל תכליתו לאפשר לילד המורעל לחיות ללא האלימות הקשה של ההרעלה. זהו מעשה קשה שכרוך בעיבוד של אובדן של אנשים שעודם בחיים, והוא דורש תעצומות נפש ואומץ. אלא שאז, ובעצם לכן אנחנו פה,
נאלץ הילד המורעל להתמודד לא רק עם המחיר הכבד של בחירתו, בחירה כפויה, שכל יהודה היא להציל את נפשו הפגועה, אלא גם עם חוסר הבנה וחוסר קבלה של הסביבה את בחירתו. הרי בכל מקרה של התעללות אחרת גלויה, ברור לכל שיש להרחיק ולנתק את הקורבן מהפוגע. ובמקרים של הרעלה זה לא כך. מעבר לעובדה שהתעללות היא התעללות שקופה, אנו חיים בחברה המקדשת את אחדות המשפחה. המשפחה הנורמטיבית היא גורם מרכזי בחיי הפרט והחברה הישראלית. וההנחה היא שיש להכיל הכל על מנת לשמר מבנה זה. כולנו גדלנו וחונכנו על עשרת הדיברות. עשרת הדיברות מהוות הבסיס המוסרי בתרבות היהודית. הדיבר החמישי, קבל את אביך ואת אמך, אינו רק מצוות עשה, אלא הוא מגדיר גם את שכרו של ממלא המצווה, למען יאריכון ימיך. אלא שאב ואם אינם הגדרה ביולוגית בלבד. הורות היא מלאכת קודש. ברגע הפיכתך להורה, מופקד בידיך הדבר היקר מכל. נפשו של ילד רך תלוי בך תלות מלאה. ושומענו על סיפור של נפק בין בני משפחה, רובנו חוטאים בקנייה לסטריאוטיפים, דוגמת משפחה לא בוחרים, ודם אינו מים, ומגיבים לא אחת בחוסר אמון לגרסת הקורבן, שהרי כולנו חונכנו שצריך שניים לטנגו. בעשותנו כך, אנו לא נותנים לגיטימציה ולא מכבדים את הצורך ההכרחי בנתק ומעוללים לנפגע עוול כפול. לא רק שמעגל התמיכה הטבעי והמשמעותי ביותר שיש לכל אדם מרגע לידתו נמנע ממנו, נמנעת ממנו גם התמיכה היחידה שהוא יכול לקבל, והיא תמיכת הסביבה. קושי נוסף עמו מתמודדים הילדים המורעלים קשור בעיתוי. ההבנה של מה שנעשה לך והבחירה להתנתק ממקור הרעל, אם היא מתרחשת, קורית פעמים רבות בשלבים מאוחרים יותר של החיים. וגם אנחנו בסקר ראינו שהגיל הממוצע של מי שדיווח על הרעלה גבוה יותר מהגיל הממוצע של מי שדיווח כי הוא לא היה נתון להרעלה הורית. והרבה פעמים זה גם עניין של מודעות. ואז כשזה קורה, האדם המרעיל הוא כבר אדם מבוגר. את ההרעלה והנזק שעשה לילדו בצעירותו הרי לא ראינו. ההתעללות הזו נעשית בבית פנימה, כאשר בחוץ הוצגה חזות נורמטיבית, וכעת עומד לפנינו קשיש חסר אונים. ושוב אנו מצווים מפני שיבה תקום והדרת פני זקן. אך האם התבגרותו של אדם מוחקת את מעשיו כצעיר ומזכה אותו? מה גם שבמקרים רבים הורים אלה לא מרפים וממשיכים בהקטנה, בזלזול, בהשפלה עד ליום מותם, ובמקרים רבים גם לאחר מותם במורשת שהם מותירים. לא אחת נמנעים הילדים המורעלים מלשתף את שעברו ועוברים מתוך הכרה עצובה, כי ממילא איש לא יאמין להם. ובכך הם מוותרים מראש על תמיכת הסביבה. הבחירה בנתק נתפסת על ידי הסביבה כמעשה של נקמה, כשלמעשה זו האפשרות היחידה לחיות למרות מה שהוללו לך, מבלי לאבד את עצמך לגמרי. אי ההבנה הזו של הסביבה, מעבר לכך שהיא פוגעת ומאכזבת, היא מותירה את אותם אנשים בתחושת בדידות איומה, זהו עוול נוסף על העוול שנעשה להם בילדותם. בספרה של אלנה פרנטה, חיי השקר של המבוגרים, מתארת הגיבורה את הקושי שבבחירתו של אביה שלא להיות בקשר עם משפחתו. וכך היא כותבת: זו הייתה משימה קשה. אבי, בעיר כמו נפולי, המאוכלסת במשפחות בעלות הסתעפויות מרובות, אשר למרות מריבות ואפילו סכסוכי דמים, אף פעם אינה מנתקות באמת את קשריהן. דווקא הוא חי באוטונומיה מוחלטת, כאילו אין לו קרובי משפחה,
כאילו נולד מעצמו. הילד המורעל במובנים רבים צריך להוליד את עצמו. בבסיס ההרעלה יש צורך אז בשליטה, וזו נעשית באמצעים של הפרד ומשול בין האחים, ולעיתים גם בין הילדים ובין הזוג של ההורה המתעלל, כך שהקשרים בין האחים במשפחה אינם עצמאיים ונפרדים. הם לא בונים את עצמם כקבוצה, קבוצת השייכות הראשונה, הבסיסית, האיתנה ביותר, גם זו נמנעת מהם. הם אינם נתמכים זה בזה, וכל האינטראקציות ביניהן עוברות תחת עינו והשפעתו של ההורה המנווט ביניהם. ההרעלה היא אלימות פסיכולוגית ממושכת, ילד תלוי בהוריו מינקות עד בגרות, ובעצם הצורך בהורים לא נגמר אף פעם. מערכת היחסים שלנו עם הורינו משפיעה על מערכות היחסים שאנו רוקמים, על צורת ההיקשרות שלנו, על האמון שאנחנו מסוגלים לתת בבני אדם, ועל ההסתכלות שלנו על הסביבה. ילדים מורעלים גדלים להיות אנשים שסובלים מפוסט טראומה מורכבת. כל מסע לריפוי מתחיל תמיד בהכרה שמה שהרע לך אכן הרע. העובדה שמאמינים לך ומכבדים את דרך ההתמודדות שלך היא קריטית. זו אבן דרך ראשונה במסע ארוך להחלמה. זה המעט שאנו כחברה, כמכרים, כחברים, כשכנים, ובוודאי שכמטפלים, יכולים לעשות למען אלה שיתרה מזלם להיוולד בבתים כאלה. אמון ותמיכה אלה יכולים להיות בעלי משמעות מכרעת גם עלינו כחברה. הם הבסיס לקטיעת העברה הבין דורית של ההתעללות. זו שאחוז ניכר מקורבנותיה הם אנשים שאינם מתפקדים ועלולים לגרום נזקים קשים גם לילדיהם. לא אחת לילדים מורעלים קשה יותר לפרוח ולהצליח בחיים, והם מגיעים לתוך הקשרים הזוגיים עם דימוי עצמי נמוך, חוסר ביטחון ותחושה של חוסר ערך. כל אלה הופכים אותם למועדים לקשרים עם פרטנרים מתעללים רגשית. וגם על כך אנחנו נשמע בהרחבה בהמשך היום בהרצאה השנייה. להרצאה הראשונה אני מתכבדת להזמין את דנית בר. דנית היא פסיכותרפיסטית ומגשרת. דנית חיברה את הספר ילדות של נסיכה, סיפורי חיים של ילדים להורים מרעילים. כפי שהזכרתי בתחילת דבריי, הראשונה שטבעה את המונח הורים מרעילים הייתה סוזן פורוורד בספרה הורים מרעילים על הנזקים שהם גורמים וכיצד לתקן אותם. הספר היה סנונית ראשונה בהעלאת המודעות לתופעה, אך לצערי הוא לא הביא למהפכה ביחס החברה לנפגעים, בהעלאה מספיקה של המודעות ובמספיק הכשרות יהודיות למטפלים. דנית הפיכה במונח חיים. הספר ממחיש התופעה באמצעות אין ספור סיפורי חיים של ילדים מורעלים, כך שמי שזכה לגדול בבית מרעיל מרגיש כאילו הספר נכתב עליו, ואלה הרוצים להבין את התופעה לא מתוך חווייתם האישית יוכלו להבינה באמצעותו באופן המוחשי ביותר. דנית היא זו שטבעה את המונח התעללות שקטה ומושתקת, המיטיב לתאר את התופעה. דנית, הבמה שלך.